שבוע טוב לכולם, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה את כולנו להצלחה, לברכה, לשמחה, לישועה, לסייעתא דשמיא, ובעזרת השם שנזכה לכל הטוב. פרשת השבוע שאנחנו נכנסים, פרשת לך לך. הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ותביא את הארץ אשר אראך לך. אמרנו הרבה פעמים שכל יהודי חייב לעבור 10 ניסיונות קיומיים. מה פירוש 10 ניסיונות קיומיים? יש ניסיונות קיומיים ויש ניסיונות יומיומיים. מה זה 10 ניסיונות קיומיים? כל אדם בחיים צריך לעבור 10 מצבים שבמצבים האלה אין אדם על פתח יצאה לצאת מהמצב. כל יהודי חייב לעבור 10 תקופות, שהתקופות האלה הן תקופות שאדם אין לו יציאה מאותה תקופה. כמו אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות קיומיים, שאברהם אבינו כל ניסיון שהיה לו קיומי, אדם מרגיש כל חסור, כמו שאנחנו רואים, והאלוקים ניסה את אברהם. מה זה אלוקים? מידת הדין. אלוקים מידת הדין ניסה את אברהם אבינו, ניסה את הסנות בחדם ולאדם ניסה את ניסיון. הוא פה יבין לדבור, כל הדבר, כל סגור. מתי שהכל סגור בשבילו, זה ניסיון קיומי. ואם אדם עובר את הניסיון הקיומי, את הלב עובד את כל הדברות. אם אדם לא עובר את הניסיון הקיומי, הוא לא יגיע לעולם למה שהוא צריך להגיע. כל אחד יש לו בחיים משהו שהוא צריך להגיע אליו בסוף הדרך, בסוף החיים. לכל אחד יש מטרה בסוף החיים, הוא צריך להגיע לאיזשהו מקום. נוח היה צריך להגיע לאיזשהו מקום, הוא לא הצליח איפה שהוא צריך להגיע, היה צריך לחזור בגלגול ביוסף ובמשה. כל אדם יש לו מטרה, שזה הסוף הדרך ששם הוא צריך להגיע. אם הוא הגיע לשם, וזה בדרך 10 ניסיונות קיומיים, טוב. אם הוא לא הגיע לשם, הוא לעולם לא יהיה מה שהוא צריך להיות. ולכן כל יהודי צריך להשתדל. מתי שהוא נכנס למצב שאיפה שהוא פונה, הדלת סגורה, ימין סגור, שמאל סגור, ישר סגור, אחורה סגור, תדע, זה ניסיון קיומי. אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות קיומיים, הוא הכניס בתוך כל יהודי, שכל יהודי חייב לעבור 10 ניסיונות קיומיים. כמו שבני ישראל במדבר נסעו, מבית מסעות, 42 מסעות, נסעו וקמו, המשיכו, נסעו וקמו, כך יהודי עובר 42 תחנות בחיים, יהודי גם עובר 10 ניסיונות קיומיים. יש ניסיונות יומיומיים, אדם יש לו פה בעיה, שם בעיה, אלה ניסיונות יומיומיים. נכשלת, תעשה תשובה, השם יעזור לך. אבל ניסיון קיומי, אם אתה לא עובר אותו, אז משהו נשבר לך בנשמה שלעולם לא תהיה מה שאתה צריך להיות. ניסיון קיומי זה מתי שהכל סגור לך. ימין סגור, שמאל סגור, ישר סגור, אחורה סגור, הכל סגור. וכל יהודי בחיים עובר 10 ניסיונות קיומיים. זה יכול להיות בגיל מסוים, הניסיון קיומי יכול להיות שבוע, יכול להיות חודש, יכול להיות שנה, יכול להיות 20 שנה. אברהם אבינו, הניסיון שלך לך מארצך, זה היה ניסיון קיומי, זה לקח 62 שנים. 62 שנים אברהם אבינו היה בתוך הניסיון של לך לך מארצך. אלוקים אמר לו, לך לך, 62 שנים הוא היה בתוך הניסיון. יש ניסיון של אור כסדים שאברהם קפץ לכבשן האש, זה היה ניסיון של רגע אחד, קפץ לאש, השם הציל אותו, הוא לא נשרף, זה היה הניסיון. יש ניסיונות קיומים שלוקחים יום, יש ניסיון קיומי שלוקח חודש, יש ניסיון קיומי שגם יכול לקחת 20-30 שנה. וגם הקדוש ברוך הוא לפעמים נותן ניסיון קיומי בתוך ניסיון קיומי. אדם יכול להיות מתמודד עם ניסיון קיומי אחד, ובתוך שהוא מתמודד בתוך ניסיון קיומי אחד, השם מכניס בפנים עוד ניסיון קיומי. וזה מה שכתוב, עשית לעבדך נס להתנוסס. ניסיון בתוך ניסיון. ניסיון יכול לקחת קיומי גם 62 שנים, וניסיון גם יכול לקחת יום ושבוע. אדם צריך להיות מוכן בנפש שלו. מתי שהוא מרגיש שאלוקים ניסה את אברהם, מתי שהוא מרגיש שכל הדלתות סגורות אצלו, ואין לו כלום, הוא לא מצליח, הכל סגור, הכל חסום, הוא לא רואה תקווה ולא רואה עתיד ולא רואה כלום. זה ניסיון קיומי. תהיה חכם, הניסיון קיומי יעבור, אתה עלית דרגה. לא תהיה חכם, אתה תיפול, אתה לעולם לא תגיע, זה כמו חלום שנשבר, כמה שנדביק אותו, הוא לעולם שבור. חלום שנשבר, תדביק אותו עם כל הדבקים הטובים ביותר בעולם, החלון הזה שבור, לא יקרנו, החלון שבור. ניסיון קיומי, 10 ניסיונות קיומיים. ניסיון קיומי, הצלחת. לא עברת ניסיון קיומי, נכשלת. בתוך ניסיון קיומי זה דבר קשה ביותר. אין לאדם עצה. תשאל אדם מה עצה לעבור ניסיון קיומי, אין עצה.
הדבר היחיד בניסיון קיומי להתפלל לשם, להיות חזק עד שזה עובר. זה כמו סופה גדולה שבאה לאדם בחיים. אי אפשר להתמודד נגד גל גדול, נגד סופה חזקה. זה רק להיות חזק בתוך עצמך. אין עצה, אין רעיון, אין פתרון, אין, הנה העצה הזאת היא הכי טובה, העצה הזאת היא הכי טובה. אין עצה לפתור ניסיון קיומי. ניסיון קיומי של אברהם אבינו, אף עצה לא פתרה לו אותו. אין מחשבה שיכולה לפתור ניסיון קיומי. ניסיון קיומי זה כמו רוח חזקה, כמו גל גדול שבא ושוטף את האדם. אתה צריך להיות חזק, דבוק בשם, ואתם מדבקים בשם אלוקיכם. רק זה מה שיכול לתת לך חיים כולכם היום, עד שהניסיון והגל עובר, אז אתה עברת, אז ניצחת. אם אתה לא דבוק בשם ומחזיק חזק בשם, ואתה עם אמונה חזקה, נכשלת בניסיון קיומי, איבדת, זהו, זה לעולם לא יהיה אתה. לעולם לא תהיה אתה, לעולם לא תגיע מה שאתה צריך להיות. היית חזק, עברת ניסיון קיומי, זה אתה. אם נסתכל ניסיון, לך לך, פרשת השבוע, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך, לארץ אשר אראך. בעזרת השם השבוע נרחיב הרבה על הדברים האלה, בלי נדר. אבל היום חשבנו לשאול שאלה. בפרשת השבוע אנחנו רואים עניין של ברית מילה. הקדוש ברוך הוא מצווה עניין של ברית מילה. מה זה ברית מילה? צריך לשאול שאלה. ברית מילה, האם ברגע שמלנו את התינוק, חתכנו לתינוק את העורלה, בזה קיימנו את המצווה? או שהמצווה היא ממשיכה להיות תמידית כל החיים? האם מצוות ברית מילה זה לקחת מועל שמל את הילד ועשו ברית לילד וזהו נגמר הברית, קיימנו את המצווה? או שהמצווה היא מצווה שממשיכה תמידית עם האדם עם הברית מילה? מישהו בקצרה רוצה לענות? רבי תומר, רוצים לענות? פשוט נראה שזה קימות המצווה. יש שמירה, אחר כך זה יותר. לא לחתור, לא עניינים, אבל המצווה התקיימה. טוב צדיק, מי רוצה עוד לומר? אז צריך לדעת יסוד גדול. מה זה ברית מילה? ברית מילה, יש ארבע אורלות לאדם. האדם בגוף שלו ארבע אורלות. אורלה אחת זה ברית מילה למטה, איפה שזה אורלה זה ברית אחת. יש אורלה שנייה, זה אורלת הלב. אדם שיש לו אורלה בלב, בלב יש איזה אורלה, דבר קשה נקרא אורלת הלב. יש אורלת השפתיים, בפה אורלת הפה, ויש אורלת האוזן. כשאדם שומע דברים לא טובים, אורלת האוזן. אם כך, אורלת הברית, אורלת הפה, אורלת הלב ואורלת השפתיים. אלה ארבע אוזניים, זה ארבע אורלות שיש לאדם. וברגע שאדם מל את עצמו, אדם עשה ברית מילה, הוא הוריד אחת והתיש את כל האורלות שיש באוזניים, בפה ובשאר בלב, התיש את אותם אורלות. עכשיו, אותם אורלות הם לא נגמרים אף פעם, ואדם במלחמה מתמדת להתיש את אותם אורלות. אם האורלה של האוזניים מתחזקת, אז גם אורלת הריות, האורלה שהוא חתך בברית, גם מתחזקת. אם האורלה של השפתיים מתחזקת, כל האורלות הן קשורות ושזורות באחד. אדם ששומע מדבר בשפתיים לשון הרע, ברית הלשון וברית המאור וברית הברית זה ברית אחת. אדם ששומע לשון הרע, הוא פוגם גם בברית. כל האורלות באיזשהו מקום, הן קשורות ושזורות והן אחד. מי שחוטא מדבר רע, סימן שגם הברית שלו לא טובה. מתי שאתה רואה אדם כל היום לשון הרע, שקרים, דיבורים לא טובים, כל היום רע אצלו, תדע גם הוא פגום בברית. הוא גם עושה עבירות בברית. אם אתה רוצה לדעת מבחן מי אדם שהוא עושה עבירות של הריות, תבחן אותו איך הוא מדבר. אם הוא משקר כל היום, ואם הוא כל היום מדבר לשון הרע, וכל היום דברים רעים, תדע לך, לא צריך עוד ראיות, הוא אדם פגום בברית. אם אתה רואה בן אדם שכל היום שומע דברים רעים, תדע פגום בברית. אם אתה רואה אדם שהוא רע בלב, יש לו אכזריות בלב, הוא אדם אכזר, אין לו לב, הוא כל היום אכזרי לכולם, הוא כל היום, הלב שלו אכזרי, אין לו רחמים בלב, תדע לך הוא פגום בברית. אדם הזה פגום בברית. אם כך, הברית מילה זה לא רק ברית מילה שאדם מל את עצמו ביום השמיני, אלא ברית מילה נמשכת, מצוות הברית מילה, אם נקרא לזה נמשכת מצווה, או שנקרא לזה ממשיך תחזוקה של הברית מילה, על ידי האוזניים, הפה והלב, מתוחזק כל החיים כולם עד יום המוות. עושים ברית ביום השמיני, והתחזוקה של הברית של היום השמיני, על ידי האוזניים, הלב והפה, נשאר עד יום המוות של האדם. וככה אפשר לבאר ולומר, ולומר יסוד גדול. כתוב, מתי שאדם נברא, הקדוש ברוך הוא עשה לו כתונת אור, אור עם א', ואחרי שאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, הקדוש ברוך הוא עשה לו כתונת אור עם עין. אור זה מלשון אור, אורה שמאיר, עין זה מלשון אור, אור שיש אור. וכתוב בתורתו של רבי מאיר בעל הנס היה כתוב כתונת אור. רבי מאיר תיקן מכתונת אור עם עין לכתונת אור עם א', אור.
וזה המעלה של יהודי, שיהודי עובד על עצמו והופך מקטונת אור עם עין לקטונת אור עם א'. אם ניקח את האותיות אור, מה יוצא? א', אוזניים. למד, אור, איך כותבים אור? א', וו, עין, וו, זה. בכלל, אם ניקח את האותיות א' של קטונת אור, ניקח את האותיות א' של קטונת אור, לא קטונת אור עם עין, א' של קטונת אור, א', אוזניים, למד, לב, והי, ופה, זה פה. אז קטונת אור, אם אדם לוקח קטונת אור עם א', קטונת אור, לא קטונת אור עם עין, כמו שהיה לאדם שהתקלקל אדם הראשון, אלא קטונת אור עם א', מה יוצא קטונת אור? א', אוזניים, למד, לב, ופה, פה. זה הפה של האדם. אז יש לאדם ארבע עורלות, אור של הברית, אורלה של הברית, חתכנו אותה בברית מילה, אורלה של האוזניים היום יום להתמודד איתה, אורלה של הלב היום יום להתמודד איתה, והאורלה של הפה יום יום להתמודד איתה. אם כך, השלמות של ברית הקודש, היא לא נעשית בברית ביום השמיני שמלו את הילד ביום השמיני, אלא השלמות של הברית מילה היא עד שנהפך מקטונת אור עם עין לקטונת אור עם א', על ידי אוזניים, למד, לב ופה, הפה. רק אז מושלם הברית מילה של האדם, שהברית של האדם מושלמת. ולכן בתורתו של רבי מאיר היה קטונת אור, רבי מאיר תיקן את הברית מילה עם העיניים, עם האוזניים, לב ופה. ברגע שאדם מתקן את האורלה של האוזניים, את האורלה של הפה ואת האורלה של הלב, אז הוא מושלם גם לאורלה של הברית הקודש. וזה קטונת אור, אור עם א', שאור, לתקן את האור עם א', את החטא שהאדם הראשון חטא, ועשה מזה קטונת אור עם עין, שהקדוש ברוך הוא הכיסה אותו בקטונת אור עם עין. יסצו, מה הוא אמר על זה דבר? העץ, יש שלוש שנים יש הרעלים, וגם השנה הרביעית קודש, פרי או קודש הילולים לשם, רק בשנה החמישית זה נהיה חולין. כי בכל ארבע שנים, אתה לא יכול להתנהג עכשיו גם הרעלים יהיו לכם, כמו כנגד ארבע עולות. חזק, חזק. אז נסכם שוב, יש קטונת אור וקטונת אור עם מים. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון קטונת אור עם א', אור, מאיר, אור, מאיר, אור. אדם הראשון חטא, ירד מקטונת אור עם א', לקטונת אור עם עין. הברית מילה מוריד אחד מהתאבות של האורלה, אבל נשאר א', מלשון א' לתקן, אוזניים, לב ופה. על ידי שאדם מכניע את אורלת הלב, אוזניים, לא שומע לשון הרע, מכניע את אורלת הלב, הלב שלו רחמן, בני ישראל רחמנים, ביישנים, כמו שהגמרא אומרת, אדם חייב לסלוח לחברו, אדם צריך להיות עם לב טוב, אדם שרואים אותו אכזרי, סימן שהוא פגום בעם ישראל. אדם צריך להיות רחמן, אדם שהוא אכזרי, הוא אדם ישראל. אז אדם שיש לו אורלת האוזניים לא שומע לשון הרע. אדם שיש לו אורלת השפתיים לא מדבר לשון הרע. אדם שיש לו על הלב, אורלת הלב, הוא מכניע אותה, אין אצלו אכזריות בלב. אז גם הברית הקודש אצלו טוב, ויחד ככה הוא גורם להשלים את התיקון של ברית הקודש. ככה יחד של כל האורלות האלה שהוא מכניע אותם, יש לו תיקון של ברית הקודש, וזה הברית המושלמת. ידוע מה שכתוב בספרים הקדושים, שבברית מילה יש שלוש שכבות. בברית, מתי שהאורלה יש שלוש שכבות. וכתוב בהלכה שזה כמו שכבות של בצל. שלוש שכבות כמו בצל. וזה השלוש שכבות גם כנגד אורלת הלב, כנגד אורלת השפתיים, וכנגד אורלת האוזניים. וזה השלוש שכבות שמתי שמלים וחותכים אותם גם מתישים את שלושת האורלות שיש בתוך האדם. אוזניים, לב ופה. זה יסוד אחד. אולי נחזור ונחזק. יסוד שאמרנו לפני כמה חודשים. אנחנו רואים בפרשת השבוע, אברהם אבינו שומע שנשבע לוט בן אחיו. לוט שבו אותו, לקחו את לוט בשבי. מה עשה אברהם אבינו? וירק את חניכיו. אברהם אבינו הלך להילחם להציל את לוט. קודם כל, אחרי כן נרחיב על זה, או בהמשך נרחיב על זה, למה אברהם אבינו הולך להציל את לוט? למה הוא מסכן את עצמו? אבל בכל אופן, אברהם אבינו הולך להציל את לוט. מי הולך עם אברהם אבינו להציל את לוט? אז חז"ל אומרים, אברהם אבינו לקח איתו 318 חברים שלו מהבית, עובדים שלו, תלמידים, 318 תלמידים שלו, אברהם אבינו לקח אותם להילחם, להחזיר את לוט. המפרשים אומרים לא 318, אלא רק את אליעזר העבד שלו. לקח את אליעזר עבדו, שאליעזר עבדו ילך איתו למלחמה. ואיך חז"ל דורשים את זה? חז"ל אומרים, אליעזר במספר זה 318.
ואברהם אבינו לקח את אליעזר שהמספר שלו 318 למלחמה להחזיר את לוט. המפרשים אומרים שבאמת אברהם אבינו לקח 318 חיילים, אבל לפני שיוצאים למלחמה כתוב שהכהן גדול היה עומד ואומר, מי האיש הירא לבך? או בנה בית חדש, ישוב אל ביתו. הכהן גדול היה אומר, מי פוחד ללכת למלחמה שלא יפחיד את כולם שילך? והיו 318 חיילים, נכנס בהם פחד לצאת למלחמה נגד חמש. ייאוש אצל עם ישראל. אצל עם ישראל אין מילה כזאת שקוראים ייאוש. ברגע שאדם נופל לייאוש, איבד את כל עולמו. כל דבר, אדם רוצה ילדים, ברגע שהתייאש, לא יקבל אותם לעולם. אדם רוצה פרנסה, ברגע שהתייאש, לא יקבל את זה לעולם. ברגע שאדם נכנס לייאוש, שם הכישלון של האדם, ההפסד של האדם ברגע שהוא נכנס לייאוש. אסור לאדם להיכנס לייאוש בשום פנים ואופן. אברהם אבינו יוצא למלחמה קשה, עבודה מראש, חמש מלכים, אחד הולך להילחם עם חמש מדינות. מה הוא לוקח איתו? לוקח איתו 318 אנשים, או את אליעזר כנגד 318. למה? 318 זה מספר אחד יותר מייאוש. ייאוש זה יוצא במספר 317, אברהם אבינו אומר, אני מעל הייאוש, אני לא מתייאש. אדם צריך להיות בכל מצב שנמצא, מעל הייאוש. צריך לדעת יסוד גדול בחיים. היסוד הזה הוא אחד היסודות שכל יהודי צריך לדעת אותו. יש לאדם בעיות, יש לאדם צרה. הצרות הן נאמנות. כתוב הקדוש ברוך הוא נותן לאדם צרות קשות ונאמנות. הגמרא שואלת קשות, אני מבין, אבל למה נאמנות? מה פירוש נאמנות? אז אומרת הגמרא כך, כל בעיה שיש לאדם, הקדוש ברוך הוא כותב לבעיה מתי תבוא, והקדוש ברוך הוא כותב לה מתי תסתיים. ברגע שנכתב על הצרה שהיא תסתיים, היא ביום אחד נעלמת ומסתיימת כמו שלא היה בעיה. אבל כל עוד שלא נכתב על הצרה שתסתיים, אדם יחיה ויתמודד איתה. ויעזור לאדם כלום, יעמוד על הראש, על הרגליים, על הראש, איפה שיעמוד. הוא לא נכתב עליו שהצרה תיגמר, היא לא תיגמר. היא לא תיגמר. אדם שנכתב עליו שיהיה לו איזה צרה, שמישהו יעשה לו בעיות, אז הבעיות האלה יהיו לו. עד שנכתב בשמיים שיגמר הבעיה, ביום אחד זה יתעדה ויעלם. אדם שנכתב עליו שיהיה לו איזה חולי או מחלה, הוא יתמודד עם זה. לא יעזור לו כלום, הוא ישתה תרופה, המחלה תהיה. ברגע שנכתב שהמחלה תיגמר, מה פירוש נאמנה? שהיא נאמנת באותו רגע לקום וללכת. לכן אברהם אבינו ידע. אדם שנכנס לייאוש, לא תצליח. אדם צריך להיות חזק, יש לך בעיה, תהיה חזק. תהיה חזק, קבל השם, חזק המציבך, וקבל השם, תהיה חזק, ועוד חזק, ועוד חזק, עד שתשלים את הזמן שאתה צריך לגמור. תשלים, עברת, נגמר. הבעיה מתעדה, נגמרת, נעלמת. למעשה, מה אנחנו לומדים היום בכמה דברים שאמרנו וצריך להחדיר בראש של האדם? אדם צריך לבנות את עצמו להיות חזק. אם יש בעיה, כל הכלים להקל עליך ולהיות חזק בשעת המשבר, בשעת ההתמודדות. לא, אנחנו לא מחפשים פתרונות לפתור את הבעיה. פתרונות לפתור את הבעיה זה משהו אחר. קודם כל את האלף של הבעיה לדעת איך להתמודד איתה. איך להתמודד איתה, להיות חזק בנפש, בכל מצב להתמודד עם הבעיה. אחר כך נחפש פתרונות. אבל קודם כל שאתה יודע שיש לך כוח להתמודד איתה. אחרי שגמרת שאתה יודע שיש לך כוח להתמודד עם הבעיה, אז בוא נלך למצוא פתרון. כמו שיש יסוד גדול. להבין את השאלה נכון זה חצי תשובה. לשאול את השאלה נכון זה גם חצי תשובה. הרבה אנשים רוצים לשאול שאלה. הם שואלים אבל הם לא מסבירים את עצמם. אז לא מבינים אותם, אז גם התשובה היא לא נכונה וזה לא מספק את האדם. לשאול את השאלה נכון זה חצי תשובה. לענות תשובה זה החצי השני של התשובה. גם לשאול שאלה אתה צריך להיות חכם איך לשאול שאלה. אז אם כך, ייאוש זה 317. אדם צריך להיות מעל הייאוש. אני לא בייאוש, אני מעל הייאוש. כי ברגע שאדם מעל הייאוש יש לו כוח לנצח, ברגע שאדם נכנס לייאוש, הוא מאבד את העולם שלו. הוא גם נהיה ריק בפני אנשים, הוא נהיה אדם מאוס בפני אנשים. אדם שנכנס לייאוש, הוא מאבד את העולם שלו. מאבד את העולם שלו. כמה אנשים יכלו לזכות בעולם ומלואו. כמה אנשים, כל העולם היה לפניהם. וברגע שהם לא ידעו, הייאוש הכניס אותם למקום שאיבדו את כל עולמם. איבדו את כל עולם, רואים את זה מעשים בכל יום. שאנשים שזכו לכל העולם, והייאוש איבד להם את כל החיים, איבדו את הכל, בטיפשות. אחר כך, אחרי שאיבדו, אדם יושב ובוכה שנים, כבר לא יעזור לו כלום לבכות. חלון שנשבר, כמה שמדביקים אותו, הוא חלון שבור, הוא לא חלון טוב, הוא חלון שבור, אפשר להחזיר אותו. אז אנחנו רואים ייאוש 317. אברהם אבינו יוצא למלחמה עם 318 חיילים מעל הייאוש. אברהם אבינו אומר, אנחנו מעל הייאוש, לא בתוך הייאוש. כי ברגע שאדם נופל בייאוש,
נגמר הכל. ויצא יצחק לסוח בשדה, כמה זה לסוח? בלי 318. מה זה לסוח? לסוח זה תפילה. לאן יצא יצחק לסוח בשדה? יצחק יצא להתפלל. מה פירוש להתפלל? שלא יהיה לך ייאוש, תתפלל השם. קבל השם חזק ואמץ לדרך וקבל השם. אם תתפלל להקדוש ברוך הוא, איפה שיש תפילה, יש ישועה. האדם אומר, התפללתי, השם לא עזר לי, השם חייב לך משהו? השם רק עושה לך טובה. אנשים חושבים שהשם חייב להם משהו. עשיתי הרבה, התפללתי, כלום לא עזר לי. זה דברים שמראים על משהו, בן אדם לא קשור לשם. אדם צריך להיות מקבל השם, והתפילה צריכה להיות חזקה מאוד אצל האדם, מעל הייאוש. מתי שאדם מתפלל הוא צריך לדעת שהוא מעל הייאוש. קבל השם חזק ואמץ לבך וקבל השם מעל הייאוש. אדם הוא מעל הייאוש, מעל הייאוש, מעל הייאוש. כי ברגע שאדם נופל לייאוש, מאבד את כל עולמו. מאבד את כל מה שיש לו, מאבד את כל עולמו. מישהו צדיקים רוצה לומר עוד דבר? חזק רבי בן צעיר רבי תומר, חזק. מי רוצה להגיד עוד דבר? קודם כל יש פסוק בפרשת השבוע לא מובן. כתוב, ויקח את לוט ואת רכוש בן אחי אברהם. ויקח את לוט ואת רכוש בן אחי אברהם. המילים האלה לא מסתדרים. ויקח את לוט ואת רכוש בן אחי אברהם. זה לא מסתדר. ויקח את לוט ואת רכוש בן אחי אברהם. הרי התורה מדוקדקת, כל מילה בתורה מדוקדק דקדוק, שאין לזה לא התחלה ולא סוף. מה זה? ויקח את לוט ואת רכוש בן לוט בן, לוט בן אברהם. אז הראשי תיבות של הפסוק הזה, ראשי תיבות של המילים, אומר הרי הקדוש זה רבה. מה פירוש רבה? אמורה רבה. מה היה אמורה רבה? אז כתוב שרבה היה נין של נעמה ההמונית. הרי היה שתיים, היה ללוט שתי בנות, בת אחת קראו לה נעמה, ולבת שנייה קראו, משם יצא מואב ואדום. המוני ומואבי, המוני זה מן זאת אותה אישה, שלוט היה נכד שלה, רב היה נכד שלה, ודוד המלך נכד של רות, המואבי, ואחת היפתה המון. אז רב היה נכד של בת אחת של לוט, ודוד המלך היה נכד של בת שנייה של לוט. הרי מה היה עם שתי הבנות של לוט? הם פחדו שהעולם נחרב, ונשאר רק לוט אבא שלהם ושניהם. לקחו יין, נתנו אבא שלהם לשתות, היו איתו בלילה, ומזה נולד המון ומואב. כי בכל משתי בנות של אבא יצא המון ומואב. מאחת יצא דוד המלך, ומהשני יצא רבה. ואת רכוש בן אחי אברהם, לוט בן אחי אברהם, ראשי תיבות רבה. איזה רכוש אברהם אבינו הלך להציל? את הרכוש אתם שמע על רבה. ואם נסתכל על דבר של פלא גדול, אם נסתכל על רבה, אומר יסוד גדול. בפורים כתוב, חייב איניש לבסומי, עד לא ידע בין ההוא ארמן לבין ברוך מרדכי. מי אומר את הסברה הזאת? רבה. רבה אומר שבפורים אדם צריך לשתות עד שלא ידע בין ארור המן לבין ברוך מרדכי. מי אומר את הסברה הזאת? רבה. מאיפה בא כל העניין של יין? מילות שהאימא שלו נתנה, שהאימא שלו, כי בכל רבה בא לעולם לחדש את מה? חייב לשתות את התיקון של השתייה. שבתיקון של השתייה יש תיקון גדול ביותר. הרי הקדוש אומר שרבה נשמה, רבה הוא היה נשמה נין מהצאצאים של לוט. ומה אומר רבה? חייב נשלי בסור מהדולה ידע, והדור קיבלו אבימי חשבורש, רבה מדבר על זה. רבה מדבר בגמרא בלי סוף על עניינים של שתייה ויין. למה? כי מאיפה רבה נולד? באותו יין שהאימא שלו השקטה את סבא שלו, את לוט, משם הוא נולד. ולכן הוא בא וחידש את היסודות של חייב נשלי בסור מבפור, אם הדולה ידע בן ארור, אמר לבן ברוך מרדכי. כי רבה היסוד שלו היה יין.
וגם רב יש לו גמרא שאומרת, אל גינת אגוז יראתי, רב אומר, אגוז זה כמו אגוז שמלוכלך בחול, ובדברים לא טובים, ומנקים אותו ומוצאים את הטוב שבו. אז גם כביכול רב אמר, אדם מלוכלך ברע, ומתקנים, צריך לתקן בשביל להוציא את הטוב. אז זה היה היסוד של רבא, אחרי מי שסומד. מי צדיקים רוצה לומר עוד דבר? רוצים לשאול דבר על הגמרא שם. הגמרא את איסורים חולאים רעים ונאמנים, שמשביעים את המלאך כשהוא מגיע לבן אדם באיזה שעה ובאיזה רגע ייכנס, ומשביעים אותו גם מתי זה יצא. לא הבנו מה העניין הזה של להשביע מלאך, מתי זה... מלאך, יש לו שליחות שהוא עושה. זאת אומרת, להשביע אותו כשיוצא, להשביע אותו כשנכנס. כי רבי תומר, לפעמים המלאך בא, ורואה נכנס בתוך האדם ונוח לו בפנים. נוח לו, הוא מוצא שם, לפעמים אדם מקבל שפעת, פלו, ונוח לו בשפעת, והשפעת נשארת אצלו. אז המלאך לפעמים אומר, אני טוב לי פה, זה מקום נוח, הבן אדם הזה מעניין, אני אשאר אצלו. ואז המלאך גם אומר, הנה, הוא עשה פה לא טוב, הוא מחפש בעיות. ופה הוא לא עשה טוב, ושם הוא לא עשה טוב, אני אשאר אצלו. אז אומרים לו, נאמן, עכשיו מהר תלך מפה, אל תישאר. אז הגיע הזמן, תלך מפה מהר. רבי שמעון סעדון הצדיק, אנחנו רוצים לשמוע מכם. אוהבים אתכם צדיק, מאוד. תתקרבו, תתקרבו, רבי שמעון, תתקרבו. בכל ניסיון. עכשיו נגיד זה גם כן נוח. למה נוח מצא חן בעיני השם ועומד כל הניסיונות כמו שהרב נתן אותה עותיים? כי נוח עמד בניסיון של הממון, כי גזר דינו של ממון נחתם על הגזל. חזק אבי, רבי שמעון עצום, חזק. אולי נאמר עוד דבר. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, הבטיח לו על זרעו, שיהיה לו זרעו ככוכבים, ככל הים וכו' וכו'. והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, תצא בחוץ, ויראה לו את הכוכבים, ואמר לו, כך יהיה זרחק הכוכבים. בשמה צריך להוציא אותו בחוץ? מהבית, תגיד לו, יהיה לך זרחק הכוכבים. בשמה צריך להוציא אותו בחוץ ולהצביע ולהגיד לו, תראה את הכוכבים, ככה יהיה זרחק הכוכבים. אז אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. אמרנו את זה לפני שבוע או שבועיים. הגמרא אומרת, היה שתי תלמידים, אחד קראו אביה ואחד קראו רבא. רבא זה שעכשיו דיברנו עליו, היה אביה ורבא. שתיהם היו תלמידי חכמים עצומים, היו אמוראים. ועל זה, כל השס נקרא, הוויות אביה ורבא. הוויות, הוויכוחים והלימודים של אביה ורבא, כל השס, יש לו שם הוויות אביה ורבא, הם היו גדולים וקדושים. אז אומרת הגמרא, מתי שהם היו לילדים קטנים, הם עמדו בישיבה אצל רבא, עם ה'. ואביה ורבא, יום אחד בא הרב שלהם רבא, ושאל אותם, למי אנחנו מברכים? אנחנו מברכים, בשביל מי אנחנו מברכים? הם אמרו לו, בשביל אלוקים. אז אמר להם, איפה אלוקים נמצא? רבא, זה שעכשיו דיברנו על רבא, שדיברנו שהנכד של לוט, הצביע על השמיים ואמר, הוא נמצא למעלה פה בשמיים. אביה אמר לרבא, בוא, הוציא אותו בחוץ, והראה לו את השמיים מבחוץ, אמר לו, הנה השם פה למעלה. אמר רבא, מתי שהדלעות גודלות באדמה, מתי שהדלעת עוד באדמה, יודעים איזה דלעת תצא טובה ואיזה דלעת לא תצא טובה. אמר רבא, רואים על הדלעות האלה שתיהן שהם יצאו גדולים וטובים. אחד יצא, רבא, שהיה אמורה גדול, ואחד יצא אביה שהיה אמורה גדול. נבוא ונשאל מה ההבדל ומה המחלוקת בין רבא לבין אביה, בזה שהצביע לתקרה וזה אמר לצאת בחוץ. רבא, התפיסת עולם שלו הייתה, אתה רוצה ללמוד תורה, שב בבית, יהיה צדיק, תלמד, תלמד כל היום, תתננה, תלמד גמרא, תלמד משנה, תלמד בבית. ולכן הצביע מפה הנה אלוקים פה, מפה אני לומד, מפה אני משפיע לאלוקים. אביה אמר לא. אביה אמר, לא מספיק לשבת בבית ללמוד תורה. בוא תצא איתי בחוץ, אני אראה לך בחוץ את השמיים, אראה לך בחוץ את הקדוש ברוך הוא. וזה מה שעשה הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו. אמר לו, בוא תצא בחוץ, ויראה לו את הכוכבים. לא מהבית סיפר לו על הכוכבים. דרך השם הטובה ביותר, איך? תצא בחוץ ותעורר שם שמיים, ותקרב אנשים, ותחזק אנשים, ותגיד אנשים, בוא בחוץ, תסתכל את כבוד השם, תסתכל בחוץ איפה השם. ככה זה כבוד שמיים. וצריך לדעת יסוד גדול. יש לנו מצווה לתת צדקה, יש מצווה להכניס אורחים, יש הרבה מצוות. לפעמים אדם לא יכול לתת צדקה, אין לו עכשיו כסף. אדם לא יכול להכניס אורחים, אין לו עכשיו יכולת להכניס אורחים. מה האדם הזה יעשה?
יגרום שאחרים יתנו צדקה, יגרום שאחרים יניחו תפילין, יגרום שאחרים יעשו מצוות. ברגע שאדם גורם שאחר יעשה מצווה, הוא נהיה שותף לאותו מצווה. אתה לא יכול לתרום, תגיד לאדם בוא תתרום. אתה לא יכול להכניס אורחים, תיקח אדם, תגיד לו בוא תלך, תעשה שבת אצל פלוני, תעשה כך. ברגע שאדם משדל אדם לעשות מצווה, הוא מקבל שכר כמו שהוא עשה את המצווה. אז זה מה שהילדים האלה שהיו ילדים לימדו. רבא אמר, אלוקים פה, אני לא מת פה, ואלוקים משפיע מפה. אביה אמר, לא, בוא תצא בחוץ, אני אראה לך בחוץ את הקדוש ברוך הוא. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. תצא בחוץ, אל תישאר בבית, תצא בחוץ, ומבחוץ יראה לו, מה זה הקדוש ברוך הוא, איפה הקדוש ברוך הוא? מי רוצה צדיקים דבר לומר? כל שיח השדה טרם יהיה בארץ, כי האדם עין לעבוד את האדמה. כבוד הרב אמרנו כמה פעמים מאיפה מגיע לאדם עצבות וייאוש? מיסוד האפר. מיסוד האפר שבו לוקח אותו למטה. אז אומר, כל שיח השדה טרם יהיה בארץ. לא היה שיח, שזה 318. למה? כי האדם עין לעבוד את האדמה, אף אחד לא עבד על יסוד האפר, אז אף פעם לא עלו מעל הייאוש. עסק ביטון, עסקתיים שם. מתוק, מתוק, מתוק. נו צדיקים, מבן ציון. אפשר לומר אולי שכבוד הרב התחיל את השיעור שלברית יש המשכיות, כמו שכבוד הרב אמר, כשם שהכניסה לבריתו של אברהם אבינו, כך תכניסו לחופה למצוות ומעשים טובים, אז כמו שאותו מבחינה שהוא כשם שנכנס, אנחנו מבקשים גם שבאורך כל החיים הוא יהיה. אז יש איזה יסוד לברית, יש איזה פירוש, כשם שנכנס לברית, אומרים לאבא, כמו שהילד הזה נכנס לברית ולא התנגד ולא עשה בעיות, ככה ייכנס למצוות, תיקח אותו לאיזו ישיבה שאתה רוצה ולא יעשה לך בעיות, ולמצוות. ולחופה, גם בחתונה, יביא קלה ולא תגיד לו כן, לא, וישמע לך. ולמעשים טובים. כמו שעכשיו פה הוא שותק, תינוק לא מדבר, כל החיים לא ידבר. זה הברכה. בכל בברית התינוק לא מדבר מסכן. כלום. אז מברכים את האבא, כשם שנכנס לברית, לא דיבר כלום. ולא עשה בעיות, ולא אמר איזה מועל להביא, את מי להזמין, מה להלביש לו, מה לא להלביש לו. כך ייכנס לחופה, למצוות, למעשים טובים. ישמע לאבא הכל ולא יביע את דעתו. מוכנה בלי להביע דעה. אז אני שואל, כבוד הרב, הנוסח של הברכה שם, לכאורה זה מוצר. כי אומרים, כשם נכנס לברית, כך יזכה לתורה. תורה זה בגיל 13. ולחופה על מעשים טובים. איפה המעשים הטובים שמאה בר מצווה עד החופה? למה מברכים אותו שמעשים טובים באים רק אחרי החופה? תורה, חופה, מעשים טובים? צריך להגיד תורה, מעשים טובים, וחופה. משום שעד החתונה הוא פל גופה. חצי גוף. בגלל שהוא חצי גוף, אז אף פעם המצווה לא מושלמת. ומהחתונה, אדם שלא נשוי הוא חצי גוף. הוא חצי גוף עד החתונה. מהחתונה, אז הוא שלם. ולכן, מעשים טובים, אחרי שהוא יהיה שלם, אז המעשים טובים. צדיקים. בבן ציון, תשאלו שאלה שכל השבת אנחנו חושבים אותה. הקדוש ברוך הוא ניסיון של אברהם אבינו. מה קדם ללך לך? הרי היה לפני לך לך עוד ניסיון. איזה ניסיון? אור כסדים. התורה לא מספרת על אור כסדים. מה זה אור כסדים? באו לאברהם אבינו ואמרו לו, או שתשתחווה לעבודה זרה, או שנזרוק אותך לכבשן האש. אברהם אבינו אמר, אני לא משתחווה, לקחו אותו וזרקו אותו לאש, והוא ניצל. ואברהם אבינו ניצל. התורה לא מספרת את זה. רמז, מצאת את לבוא נאמן לפניך באור כסדים. התורה לא מספרת את הסיפור של אור כסדים. ובעשרה ניסיונות של אברהם אבינו, אור כסדים זה אחד מעשרה ניסיונות. אבל התורה לא מספרת את הסיפור הזה שלקחו את אברהם ואמרו לו, או תשתחווה לעבודה זרה או שנזרוק אותך באש ותמות. התורה לא מספרת את זה. למה? למה? זה ניסיון. אחד מעשרה ניסיונות. למה התורה לא מספרת את זה? רבי שמעון צריך לספר את זה. אילן צריך לספר את זה. למה לא מספרת את זה? אז אפשר לבאר ולומר כך. אברהם אבינו עוד לא היה יהודי. לא היה יהודי. עכשיו, גוי לא מצווה על מסירות נפש. אסור לגוי למסור את הנפש שלו. אסור לגוי למסור את הנפש שלו. זה שאברהם קפץ לכבשן האש ומסר את הנפש שלו, זה היה עבירה. אבל היה עבירה לשם שמיים. ובגלל שזה היה עבירה לשם שמיים, אי אפשר לשפוט את אברהם אבינו ולהגיד, הנה אברהם אבינו, לכתוב את זה בתורה.
מצד אחד, אי אפשר לשפוט ולכתוב את זה בתורה מצד אחד, ומצד שני, זה היה מעשה גדול שאברהם עשה. אז לכן, זה לא מוזכר בתורה, אבל זה אחד מהעשר ניסיונות. לפעמים רבי תומר הצדיקים היו עושים עבירה לשמה. מה זה עבירה לשמה? מתי שאדם עושה עבירה לשם שמיים, הוא עושה בזה שתי דברים. אחד, הוא מוריד רע, כי הוא עושה עבירה, ואחד הוא מוריד טוב. אדם שעושה עבירה, כל, אין עבירה, אפילו צדיק עשה עבירה לשם שמיים, העבירה מורידה רע. כל עבירה שעשית מורידה רע. למשל, אברהם אבינו, היה רב בארץ, לקח את אשתו וירד למצרים. יש מחלוקת רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה. רבי שמעון אומר, אברהם אבינו עשה טוב, עשה את שם השם, ירד למצרים. רבי יהודה אומר, עשה רע, מה אתה יורד לארץ מצרים? אשתך, אישה, יפה תואר, מה אתה מסכן אותה? ויותר מכך אחר כך, לוקחים את שרה, מה אברהם אבינו אומר לשרה? אם רינה אחותי את, תגידי שאת אחותי, למה ניטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך, יתנו לי מתנות, אומר רש"י. אברהם אבינו אומר לאשתו, תגידי, אשת איש, שבנוח מצווה ואשת איש. בנוח שהולך עם אשת איש חייב מיטה. אברהם אבינו אומר לשרה, אשתו, בואי, נרד למצרים, כולם שם מכוערים, וכולם שם אנשים מלוכלכים, מגעילים, לוקח אישה יפה לשם. ואומר לה, תגידי שאת אחותי, ומתי שיקחו אותך, יתנו לי מתנות. יפה כזה דבר אברהם אבינו לעשות. מה אתה מכניס את אשתך במצב כזה? מה אתה מכניס את אשתך יפה תואר לארץ מצרים, שכולם שם זנאים ורשעים וארורים, והכל שם פרוץ, והכל שם זימת הארץ, ערוות הארץ, מה לא קוראים לארץ מצרים? ואברהם אבינו אומר לי, אשתו, תגידי שאת אחותי, שיתנו לי מתנות בגלל זה. רבי שמעון אומר, הוא עשה את זה ברצון השם, בשליחות של השם. רבי יהודה אומר שהוא עשה את זה על דעת עצמו, ולכן נהנה שבני ישראל ירדו למצרים. כך אומר רבי יהודה. אז אפשר להגיד ככה, מה עשה אברהם אבינו? אברהם אבינו ידע שעתיד להיות רע לבני ישראל לרדת לארץ מצרים. אז אברהם אבינו ירד לארץ מצרים לעשות עבירה, עבירה לשמה, עשה את זה לשם שמיים. הוא אמר שמזה יצא טוב לילדים שלי. איזה טוב, יצא טוב לזה שהוא עמד בניסיון, אבל זה שהוא אמר לאשתו עם רינה אחותי, את עושה עבירה. אז העבירה הזה יצא רע לעולם, על מי? על המצרים. והטוב שהוא שמר הלך ליהודים. כי עבירה לשם שמיים מורידה גם רע וגם טוב. את הרע הוא משך אותו לגויים, למצרים, ואת הטוב הוא משך אותו לבני ישראל. אנחנו שומעים הרבה פש, פש, חלק מבינים וחלק ממשיכים לעשות פש, פש, כי כולם עושים פש. זה לא אוטובוס שעושה פש, ככה. מי שהבין טוב, מי שעושה פש, סתם, זה לא, זה, זה לא. נחזור עוד פעם, כי לא כולם הבינו. רבי תומר, הבנתם צדיק? אחרים, חלק עשו כמו... לפני 35 שנה נסענו באוטובוס, הנהג היה עושה ככה, היה נשמע, פשש. לא מבינים, מה זה עושה ככה, פשש? מה זה עושה? כי נכון, שבירת הכלים. זה שבירת הכלים. היינו עומדים, מסתכלים, היינו, מה הוא עושה ככה? לוחץ במשהו, ניסה, פשש. יש את זה עוד? היום גם יש את זה? היום כבר אין לחצים קרואים, הכל אוטומט. עוד פעם. אני מבין את זה מידיעה. נחזור על זה ונאמר. אנחנו רואים אצל אברהם אבינו, מחלוקת, רבי שמעון ורבי יהודה. האם בני ישראל, האם אברהם אבינו ירד לארץ מצרים זה טוב או לא? רבי שמעון אומר, עשה טוב, עשה רצון השם. ככה היה צריך לעשות. וירד למצרים עם אשתו, עם שרה ברצון השם. רבי יהודה אומר, זה לא היה רצון השם, הוא עשה בזה עבירה. ובזה שהוא ירד למצרים עם אשתו יפה תואר וסיכן את המצרים שיקחו את שרה ואת שרה ואמר, אם רינה אחותי את, אמה ניטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך, עשה אברהם אבינו עבירה. ועל העבירה הזאת בני ישראל נענשו במצרים, שירדו לארץ מצרים. אז על פי זה אפשר לבאר, שידוע שאפשר לעשות מצווה עבירה לשם שמיים. מתי שאדם עושה עבירה, לא בשביל שהוא רוצה ליהנות, אלא הוא עושה את זה לשם שמיים, הוא עושה את זה לשם שמיים. כמו שהאדמה, הקדוש ברוך הוא אמר, תדשי הארץ, דשא וכולי אדמה שינתה לשם שמיים. אז אברהם אבינו עשה עבירה לשם שמיים, עברה לשם שמיים, הגורמת שתוריד טוב מצד אחד ותוריד רע מצד שני, כי יש עבירה. אז הרע אברהם אבינו עשה שירד על המצרים, והטוב לעם ישראל. זה, אחר כך מי שרוצה יראה, ישמע ויבין את זה יותר. מי רוצה צדיקים עוד לומר דבר? רבי אדם? הוא אמר על עם ישראל שירדו למצרים 410 שנים, משהו כזה. ואז
הביא להם יותר קושי, יותר צער, וקיצר להם את זה 210 שנים. אז גם פה, גם בתוך הצער של זה, גם הביא להם ישועה. כן, צדיק, טוב. טוב, רבי אדם צדיק. מי רוצה עוד לומר? לא יודע מה שרציתי לשאול, בניסיון של לך לך, שזה הקדוש ברוך הוא, זה נראה לכאורה שהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו אומר לו לך לך. אז שהקדוש ברוך הוא אומר, זה דבר עצום, גדול, זה הוא בכבודו בעצמו אומר לך לך. הניסיון נראה ש... אבל רבי תומר, רבי בן ציון, תראו צדיק. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח להם ביתך, את יחידך שאהבת את יצחק. כמה אנשים פה שהשם אם יגיד להם, קחו את הבן, תשחטו אותו, הם יעשו את זה לשמחה. מה הניסיון של אברהם? אבל ברגע שהשם אמר לאברהם, תיקח את הבן, הקדוש ברוך הוא לקח לאברהם את כל הכוחות להתמודד עם זה. רבי בן ציון, יש אדם שיש לו בעיה, אנחנו רואים אנשים שהם גאונים, חכמים, לתת את העצות הכי טובות לאנשים. אבל אם יבוא להם כזה בעיה, הם לא יודעים מה לעשות. למה? כי כל עוד שזה לאחר, יש לו שכל לתת תשובה. ברגע שזה לעצמו, זה ניסיון קיומי, ניסיון קיומי אין לו כוחות. הקדוש ברוך הוא בניסיון קיומי לוקח לאדם את כל הכוחות, אין לו כוחות לכלום. וזה הגדולה של אדם להיות חזק, להיות תפוס בזה חזק, לא ליפול. אז הניסיון הקיומי הוא באסתר פנים. אסתר פנים עצום. אסתר פנים, אסתר, אסתר פני ביום ההוא. אסתר פנים, מה זה ניסיון קיומי? אתה, השם לא איתך. אתה, איפה השם? הכל סגור. ימין סגור, שמאל סגור, ישר סגור, אחור סגור, כלום. אתה נופל לעצבות, לייאוש, ואתה צריך להיות חזק, זה ניסיון קיומי. אם אדם רוצה לדעת מה זה ניסיון קיומי, הכל סגור. עברת את זה, יש אדם שובר את זה, אבל הורג את כל העולם סביבו. יש לו בעיה, אז הוא שובר את הכל, ומענה את כולם, ומצייר את כולם. אז עברת את זה, לא עברת את זה נקי, עברת את זה לוכלך מאוד מאוד מאוד. אז זה לא נקרא שלמות. שלמות זה להיות חזק, לעבור את זה חזק. אז יש אדם ניסיון קיומי, אז הוא כל היום בוכה, וכל היום מיילל, וכל היום מצייר, וכל היום מפריע, וכל היום מזיק, עד שנהיה מטרד לסביבה. הגדולה של האדם שעובר ניסיון קיומי, בכוחות נפש ובתעוזת נפש ובכוחות נפש חזקים. רוצים לשאול, כבוד הרב דיבר על עניין של ביטחון. רואים שיוסף הצדיק שהיה בבור, הוא אמר לו, זכרתני, נזכרתני. על השתי מילים האלו הוא שילם עוד שנתיים שישב בבור. אחר כך רואים שהוא הלך לפרו, הוא אמר לו, תפתור לי את החלומות, הוא פתר לו את החלומות, אמר לו, ואתה יהיה פרו, איש חכם ונבון, נשיתו על הצמצאים. הכוון שהוא רמז לעצמו, וככה היה בלת. איך שתי מילים יושבים שנתיים, פתאום איך שהוא יוצא, עוד הפעם הוא עושה כביכול לתותה הטעות. ואתה יהיה פרו, איש חכם ונבון, נשיתו על הצמצאים. אומר הרמב"ן, הוא רמז לו לעצמו, הוא באמת אמר לו, באמת אתה מתאים. משום שיוסף הצדיק, פה, מה שהוא אמר לשר המשקים, זה אל תפתחו בנדיבים. הוא אמר לו, תעזור לי. אבל פה כבר שהוא עומד לפני פרעה, זה לא רבי בן ציון, רבי תומר, תראו, אדם אומר לאדם, תגיד לו שיעזור לי, חוסר ביטחון. הוא עכשיו נמצא במקור עם המלך, אני יכול להיות טוב. הוא לא אומר למישהו, תגיד לו שתשתדל בשבילי. אלא הוא עומד פה עכשיו לפני המלך, או לפני המלך אומר לו אני. אבל להגיד למישהו, תשתדל בשביל המלך, זה השתדלות. אליהו צדיק. גם פה סיימו ספר דברים, זה מפחיד, מפחיד, אתם לא יודעים כל שערי שמיים. תדעו כמה ניסים ונפלאות בכוח של ספר דברים. אנחנו כל יום, זה כל שערי שמיים. בבנציון סיימתם. למה? תתקן את זה. השבוע תקרא את זה. השבוע. זה כוח גדול, זה כל השערים, כל הדלתות, הכל, הכל. 955 שערים בשמיים, הכל נפתח. משה רבנו 36 יום האחרונים לפני שנפטר, פתח את כל השערים, כל אחד מפתח, לפעמים יש לאדם שער אחד סגור. הכל הולך טוב, אבל שער אחד סגור, פה הוא פותח הכל. זה כמו אדם שבא ונותן מכות לדלת בכל הדלתות, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שזה נפתח. אנחנו אומרים לכם צדיקים, כל מי שקורא את זה כל שבת, הוא עדיין הזה. אנחנו שומעים כל יום דברים, כל יום דברים מהנתן.
מי ששומר את זה, משה רבנו, משה שפיר, אמר, משה רבנו מגן עליו ושומר עליו. והיה לו מוות משונה לאשתו, ואשתו הייתה האישה שהתעסקת במסחר והייתה מגיעה פרנסה מוכבדת הביתה. נכנסו שודדים הביתה, רצחו לו את אשתו, את ילדיו, ורק הוא ובנו ניצלו. ובדרך נס, וגם כן אותו עינוב, הוא ברח, והיה מאוד פצוע. בכל זאת, הוא עבר. ישראל גדולים. כי רבי שמעון צדיק צריך לדעת, כל אדם שנוגע בדברים, השטן נלחם בו. בן אדם שנוגע בדברים של, של, של קבלה, בדברים של זיכוי ערבים, בדברים, אז השטן אומר, הנה, כמו שכתוב על פי ההלכה, אז זוהר הקדוש אומר, אדם שיש לו לקנות בית שלם, מוכן, ולשפץ אותו, או לקנות אדמה ולבנות אותה, אדם יעשה, יקנה ורק ישפץ אותו. למה? כי ברגע שהוא קונה אדמה ומתחיל לבנות אותה, אז יש על האדמה הזאת רוחות רעים ודברים לא טובים. ברגע שלוקחים להם את הרוחות הרעים את המקום, הם באים נלחמים עם האדם. ולכן הגמרא אומרת, בנייה ממסכנת. אדם שבונה, ממסכנת. אותו דבר, אדם שנוגע בדברים, אדם שמחזיר אנשים בתשובה, אדם שעושה כך, אדם שעושה כך, אז כוחות הסיקרא אחר נלחמים בו. אז הרוקח היה מקובל גדול, אז יצר הנלחם בו, והוא, רבשים שם אוסטרופולי, לקחו שיפוד, הכניסו לו את זה מלמטה והוציאו לו את זה מהראש, ככה הרבו אותו. רבשים שם אוסטרופולי, יש יותר קדוש ממנו. והארי הקדוש, בן 37 מת, רבי חיים בן עטר, 42 מת. כל הקדושים הגדולים, למה? כי נגעו ושיחקו בדברים מסוכנים. ולפעמים הכוח של הסיטרא אחרא, השטן נלחם, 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 הוא מוצא איזה פתרון, איזה, איזה דבר, והוא נכנס שם. עזר מגרמיזי היה קודש קודשים. יש לי את הספר שלו, שדה הזיה, ורשום הסיפור הזה בהתחלה, שתי סיפורים, זה הסיפור שהוא סיפר עכשיו, בהתחלה של הסיפור, עם כל הפרטים, איך שזה קרה, ועוד סיפור מדהים של הרוקח. את השם, זכות הרוקח, שהיה קודש קודשים, שיהיה בזאת השם לכולנו שפע, סוס, ספר דברים. תראו גם מה הרי הקודש אומר, שכל התיקון של אלו שם הרבה, זה ספר דברים. הרי הקדוש אומר, כל התיקון, היסוד של התיקון. 955 פסוקים יש בספר דברים, 955 שערי שמיים. 55 פסוקים האחרונים, זה 55 שערים שאין לאף אחד מפתח רק לקדוש ברוך הוא. וגם הפסוק של 55 מפחיד. ראו אתה כי אני, אני הוא. ראו אתה כי אני, אני הוא. אין אלוהים, אני. מדהים. וכל הקדוש ברוך הוא אומר, מפה זה רק אני. את השם יהיה לכולנו, לכל שובה ישראל, לכל היהודים הצדיקים, שבוע מבורך, שבוע של מלכה, שבוע של הצלחה, שבוע שסייעתא דשמיא, נעלה ונתעלה, ונזכה בעזרת השם לשפע, לקרבה לשם, לדבקות בקדוש ברוך הוא, לבניין בית המקדש במהרה בימינו, רבי חניה בן עקשיא אומר, הצעתי ברוך הוא זכות ישראל, תחמדת המצוות, שמר ושפץ מעשתו, עבדים תורה ויהיה.